אפשרות שימוש כמה טיפולים משלימים ביחד? יש. ביוטעודה. מעקב ביופיליה? יש. תחנת תדר? רייף. קלארק? יש. התקן. גל מילימטר? ו. יש. התקן. גירוי מגנטי טרנסגולגולטי. ארבעה טיפולים שונים. ביולוגית. נשמע. לעתים קרובות רייף. פרק, גלי מילימטר. וגירוי מגנטי טרנסגולגולטי. בהתאם למטופל, בהתאם לבעיה הבריאותית שיש לו, בהתאם לחומרה, בהתאם לתסמינים, יש לנו מספר אפשרויות כיצד נוכל לשלב אותם בפגישה אחת. במקרים מסוימים נוכל ליישם שני טיפולים בו זמנית. ובמקרים אחרים זה עדיף. תן לזה להיות רצוף, הראשון. ואז השני. אזכיר כמה דוגמאות. לדוגמה, אם אנחנו מתכוונים להשתמש בגירוי מגנטי טרנסגולגולטי, עדיף להשתמש לראשונה. ביולוגית כי דרך. ביולוגית אנו יכולים לעורר אזורים עמוק במוח ולהשאיר את הרשתות העצביות של המוח של חלקים שונים של ורידים, עורקים של גזע המוח. מחלקים עמוקים של המוח. אנחנו יכולים לעודד, למשל, הביצית הקדמית, הביצית הערפית, הביצית הקדמית הוא אזור ספציפי במוח. ואנחנו עוזבים את האזור הזה אנחנו מגירים אותו תחילה עם ביו-רזוננס ואחר כך עם. להגיש מעומדות, גריה מגנטי טרנסגולגולטי אנחנו הולכים לעורר עם מגנטיות. הנאוירונים שנמצאים בניוקורטקס, וזה הולך לעשות ליצור אפקט טיפולי גדול יותר מכיוון שהמוח כבר מגורה. כך היתרון הגדול של גירוי מגנטי טרנסגולגולטי הוא שהוא יכול לעורר רשתות עצביות. אם נמריץ תחילה רשתות עצביות עמוקות עם ביורזוננס, ייתכן שההשפעה של גירוי מגנטי טרנסגולגולטי תהיה גם עמוקה יותר. משמעות האפשרות לעורר הדק שיקום ברשתות הרבה יותר עמוקות.